למדתי דבר אחד מדיסולייטור, כן, שים דמג' טנקים, כן. הם ירצו טנקים רק כדי שרבה מהם. יש, כל הטנקים כבר מתים על דיסולייטור. סמק. דיסולייטור, זה מה שאני אוהב בעיראק. תפסיק! מטומטם! זו משם! עושה לי רק עם סטלנים. טיל בטיל. תודה. כמו מלחמה. ג'יפים. תמוד. אוי. דסולייטור, איני. דסולייטור. באמת. יורי שלך נמד. זה הריינג' בדיוק של יורי, זה הרעיון של הדיסולייטור, אתה לא יכול לקחת אותו. לא, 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 לא. משחק מפגר, באמת. נו, זה באמת המתיק. לא, מפגר. אולי תביא את האפוקליפס דרון? אתה מוזר שולה. קוסאמה. למה אתה הולך עם אנשי גיברת? שגיברת. זה... מה אתה עושה? זוכר לשדה קרב. עוד טרופרס שהלבו שאתה מתאר 2 קודמים ראית אותי. יש לי פוקוליפס דרגה 3. לא, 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 מי שנכנס לאזור הירוק מת. תעשו מספיוטים. כמה יורי. מה יש לך? אתה רואה, אתה הולכים על קישרים עושים טיול? אין, אתה לא יכול לשלוח את היורי, כל יורי שיתקרב פאקינג ימות. פאקינג קירו. לא, כן, תורון, לא יודעת כמה קירו, אבל לא מגיע כזה. הפלא ונזוז. לא, לא, גם אתם תסתכלו ותזוזו, בואו, קדם, תזוז. עליך, מסתמך מעניין. פלאק ג'ק. זרעת להם, אל תעשו בורח. איי! תמשיך! פתיחת סלאם! יש! אין לו מאמין! זה לקח אותו! איזה פיגוע, אני לא מאמין. יואו, אני לא קפת את זה, יואו. יש! לא, אני לא מאמין. לא, דורון, אתה כל כך אפס. אני באמת אפס. אין לך אפוקוליפס. אומרי... תשאלתי קצת. וכן, אני רואה שבאים עליה עוד 4 אפוקוליפס no biggie אוי פלאק
ואבוי, דורון, תקבץ את הצבא, אל תעשה לו תקיפות קטנות. איפה הם? בואי פה. אין לך מושג איזה חזקים אלה. דורון, תיזהר, תיזהר. תיזהר. דורון, פספסת קופסה. בצד ימין שלי יופי, לא משנה. גם לטנק שלי תלך מכאן, אידיוט. נראה לי אין לי יותר אור מיינוס. סליחה. איזה בודד. יש. קוסמק. יש, איך שלוש. טוב, אור מיינר אחד שלו בלי. דורון, תרוס לו דור מיינר, דורון, ליד הפוקוליפס. תעשה צחוק. דורון. זה... עכשיו לא יודע מה לייצר חוץ מאור מיינר אם הוא רוצה כסף הזה. יש! יאללה, תעשה את העבודה שלו. אני לא בטוח שהוא בכלל יעשה משהו מועיל. יואו, אנטייר. יואו. אאו. הוא עושים אותו במכה. אנטייר. נו. אנטייר. איזה מלאך. הוא לא הולך לרדת. כן, אבל תראה כמה הוא רס לך. את הפאוור ספליי. לא, אני עושה כאילו שלא תראו אותו במפה. מגניב. אני לא מאמין שאנטייר עדיין מוסיפים אותו. הוא תהפוך אותו להסתכל. אוי, פאק, אור מעניין יותר טבעת. תהפוך אותו מהאחרות. בוא פה. אאו. דרגה 3. באמת. דרגה 3, נראה בול פה. דורון כלבים. תסיים. יורי אחד. דורון, יש לך אור מיינר שלא עושה כלום. לא היה לך קופסה ליד הבסיס. ושנייה. היה לי? או יש לי? מה זה יש לי אור מיינר שלא עושה כלום? כל האור מיינרים שלי לא עושים כלום. נו, כמה פוקלפס אתה מייצר? אתה מחרבן אותי? כאילו, מה אתה עושה איתם? בשלוש הם לא אנטייר. פוקלפס? יש לי פוקלפס? 3. כן, בטח. זה טנק שממשיך איתו מהאחד. טוב. יו. עמרי, גאון. עמרי, תמשיך איתו. התאבדות. איזה פייל. עמרי, במקומך הייתי מייצר עוד יורי. כן, אני יודע, אני רואה את התרבות של אמנית. אני הולך לקחת. אפשר להשאיל את זה? עמרי, כלבים על הטרוריסטים. אפשר להשאיל את זה? תודה. השאלה שלי היא... אפשר להשאיל את זה? מה, אני לא יכול להשתלט עליו? לא! למה לא יכול להשתלט עליו? איזה פייל.
תודה גם על זה, יומונת. לא, סוף פגיע. זה משחק מותח. היי! הטראק is loaded. אני אומר לך, הם לא עושים סטאמג' בכלום. אני לא מבין למה אתה מייצר אותם בכלל. דורון, טיפ, אפשר להכניס אותם לתוך הפלאג טראק, ואז הוא ישרוד יותר. פלאג טראק! יום, יום, עומרי, יום. תכניס את הטרוריסטים לתוך הפלאג טראק. אין לו תיאורי. אין לו תיאורי. מה? מה זה אמור להיות? או, כלבים, כלבים. You asked me for a love. לא, רקסי, לא. רקסי, לא. רקסי, תירגע. רקסי. זה סמק! לא רקסי, לא! חכו שנייה. You distracted me. אנחנו הולכים לקבוצות שיש זוגות. תחשוב על האלה שבאים בזוגות האיומים של דורון. תחשוב, בטיול שנתי. יש, אני מצטערת, no, that was no, that was no. מה קורה? כן, כמה דקות. יש! ביי. יש! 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 go eat some dick. יא בן, שנייה אחת דיברתי עם הדר וניצלת את זה. חשבתי שאתה שם לב, אמרת לי כאילו שנייה ואז נראיתי שאתה ממשיך לשתות את החיילים שלך. הטראק is loaded. משחק יזלוד. הטראק is loaded. איזה יופי. איזה יופי. איזה גוש יפהפה. דורון, נכון זה גוש יפהפה? אתה לא יכול לשקר. הכלבים הולכים למסע טעים. או אוכל, או ים. הם יורים בטילים. יום. דורון על הבסיס הראשי. יום. אוי ובוי, החתיכת ערימת ביצים. לא, מה זה? טוב, אז כבר שציינתי ערב, לא. היית נהנה. מה כלבים אומרי? הכלבים התקיפו את הספינות? כן. אתה בטוח? סבבה. זאת היום שסביבה הזאת. היא רבע כלב. בגודל. היא רבע כלב? מה? לא, תסתכלו על הכלב, על הגודל של הכלב ותסתכלו על הגודל של הספינה. תחשוב איזה גדולים הכלבים במשחק הזה. זה כלבים רוסים, זה מפחיד רצח. כלבים צפויים גם, זה לא סתם. אתה מפוצץ אותם באמצע האוויר, זה עדיין פוגע. אוי. בוא, לכו לי פה. זהו. הבסיס הראשי. נתקיף את הבסיס הראשי, סבבה, ויש לי אנטי-אר. יש לך קופסה, יש לך קופסה. איפה? אולי אפוקליפס. כשהוא דורון הרגע. נו באמת. איזה אפוקליפס דורון תקף עולה, כל אפוקליפס שלי מרגע בגוף. ראונד הבא נפרן פה. שתיכם עושים את שיטת הקירוב עכשיו.
גם הוא מתקיף עם קירוב? לא עם אחד, זה מה שבטוח. תודה על הספינה. אאו. אתה מאכיל את האנטי. לא רגע, דורון 100% מנצח אותו, ואתה מאכיל את האנטי, יש לי תרבות סרון פורטת. טילים, מה אתה עושה? מה אתה עומד ומסתכל? אפוקליפס שבא עומד מסתכל ונהנה. הנה, תודה. גו גדו. סליחה. דורון מנס אותם, קירו ונצח. אוי ואבוי, אומרים, אנטי-הר מהר. מה לעזרה? אחד. כן. יופי. כן, אבל זה מאוד עוזר, הוא עדיין לא תפקוע בו. אני so black. הנה, תרדו, כן, 8 מלים. טיבטית. עכשיו הוא בטח ילך למקום של הפאנק, פתאום כל האפוקליפסים נופלים בגלל 3 טילים. רק לא, יש. יואו, זהו, בסוף. אומרים לא כל הדברים. Gideon, my brother. שיט, כמעט גם את זה. עכשיו למה אתה לא מתקיף לו את הספינות את המתנחל? אתה תקיף את הבסיס, שמת לב כמה הגנות יש לו? אוי נכון, לדורון אין כלום הגנות, וואי. בוא נגיד שהקירובים שלך לא הגיעו לפני שהטנקים שלך מגיע. לא תכם יערמות תחת. וואי, זה משחק להצחיק. אוקיי. אני רואה את התיאודרון שהוא מייצר. למה אתה הולך לו על הטנקים? שיט, לא הרמה שלך, לא בזה, גוס. זה כלבים שרצים אחרי אופנרים. נראה לך משהו נחמד. פלא יותר חיילים, נכון? רון, תעיף את ה-MCV. רון, תעיף את ה-MCV. טוב. מספיק, הגיע הזמן לרדוף אחריך. אחריך. דורון הלך FK. דורון הלך. לא הלך. מה לבזל? דורון פרס אינטרנט. לא, הוא ירד למטה, הוא ויתר. לא, הנה הוא ממשיך, אוי ביי, תורידו את הנאשר, תורידו את זה כבר. הוא לא הלך FK, פשוט הוא התעסק בקירובים. לא מאמין!